חלק מהמצע הפוליטי של הרשימה המשותפת מצוין בו באופן הכי ברור את העניין של העקורים ונמצאים האזרחים העקורים מהכפרים שלהם, וגם כן את זכות השיבה באופן כללי של הפלסטינים. עכשיו, עד כמה מהאנרגיות שלנו היא בפעילויות של העלאת מודעות, או אני לא יודעת מה, זה לא התפקיד אני חושבת זה לא התפקיד של המפלגות. המפלגות כאן מחנכים את הקאדרים שלהם בתוכניות הפוליטיות, אבל אנחנו כרשימה המשותפת צריך לזכור גם כן, אנחנו בעמדה, זה מה שאמרתי עכשיו בדיון, אנחנו בעמדה של להדוף את המתקפה ולנסות באמת להיאבק מאבק של הישרדות, יותר מאשר לצאת ולפתוח מערכות חדשות. המצב הפוליטי, הממשלה הזו, השלטון הימני הזה, הוא במתקפה חזיתית נגד האוכלוסייה הערבית כל הזמן, וחלק גדול מהאנרגיות, כן, אנחנו מתוודים, חלק גדול מהאנרגיות שלנו זה להדוף את המתקפה הזו ולנסות להישרד. להגיד את האמת, אין לי תוכניות למחר בבוקר, איך אני מתחילה מאבק עכשיו להחזרת העקורים לכפרים שלהם. אבל אני חושבת שזה ברור, ומבחינת עמדה פוליטית, מבחינת דרישה, זה נכון. אנחנו עכשיו מדברים על להרחיב את שטחי המחיה של הכפרים הערבים, וחלק מזה זה להחזיר הרכוש שהיה השעיה לאנשים שנעקרו מהכפרים שלהם, ולהחזיר את העקורים למקומותיהם. עקרת וברעם הם אפילו לא עקורים של 48, הם עקורים של 52, ויש החלטות בתי משפט להחזיר אותם. עכשיו, זה אשמתי שאני לא עשיתי מספיק כדי שיחזרו? אני לא חושבת ככה. יש סדרי עדיפויות גם למפלגה פוליטית. אחד ההתנגדויות האמיתיות של השלטון בלהחזיר את העקורים לכפרים שלהם, כי היא מגלה את האמת לאמיתה שהעניין הוא לא עניין של בלנס דמוגרפי, כי העקורים האלה נמצאים כבר כאזרחים במדינת ישראל ונמצאים בתוך המאזן הדמוגרפי הזה. והחזרתם, הקיבוצים או המושבים היהודים שיושבים על הכפרים האלה שליטים על עשרות אלפי דונומים, כך שהחזרת כמה דונומים לאנשים לחיות עליהם זה לא מה שישנה את האמת, אבל זה כן ישנה ויפגע בהגמוניה הציונית שרוצה לשלוט באדמה, וזה העיקר. כלומר, זה לא עניין של פחדים, זה לא נכון, זה עניין של הגמוניה שליטה שרוצה להמשיך להתקיים, וכל ניסיון לבוא לשכנע איתה, היא רואה בו כוויתור על השליטה הזו. ולכן אני חושבת שהעניין הוא לא פחדים, והוא לא לעבוד כדי להשתיק את הפחדים, אלא לדבר על הנושא ישר ולעניין.